בעצם כמעט כולם נתנו את העבודות שלהם במתנה. בין היתר רות שלוס. רות שלוס נתנה לי 15 יצירות. מיכל היימן נתנה לי 15 עבודות, ובן אפרת נתן לי 20 עבודות. בן אפרת הוא אמן מצוין. ומאמנים ערבים שאני... אין להם תמיד את האפשרות שיקמו אותם, אנחנו אמרתי, אני לא אקח מכם מתנה, אבל לא אקח במחיר מלא. אתם תתנו את העבודות ב-30% מהמחיר שלהם. אז הם לקחו 30% מהמחיר, זה היה הראשון, גם הוא תרם עבודה אחת, שתיים, בטובת המוזיאון, אבל הוא לקח 20% מהמחיר של העבודה, כי הוא יודע שבזה הוא תורם למוזיאון. רגע, סליחה, אתה צייר? זה הצייר. עבד עבדי, אתם תראו את הקטלוג שלו. אתה עבדי? עבד עבדי, זה הקטלוג שלו פה. אני למדתי עכשיו ביפו את האומנות הפלסטינית. עם שחאדה. עם דוקטור שחאדה. אז גם למדנו, היו ראה לנו דברים שלך. אחת העבוד שלו. גמרנו תחרות להקים את המוזיאון הערבי הראשון בישראל. 49 אדריכלים. יש כבר הצעה נשקלת. יש אדמה. לא, אני ראיתי את התוכניות, הייתה כאן תערוכה שלמה. אבל יש זוכים כבר. זהו. אבל אין כסף. אני עכשיו חושב להקים מוזיאון, ומוזיאון יהיה צוות. אם אתה מקים מוזיאון, המוזיאון לא יכול להיות צוות בשקר. המוזיאון חייב להיות צוות. ביום שאני לא אהיה מסיבה שנמאס לי, מסיבה שמצא את מלות האומנות שלי, מסיבה שאני חולה, חס וחלילה, לא אהיה בחיים, לא יודע מתי. המוזיאון המשיך לעבוד בצוות שיוקם ברגע הזה. ולכן אנחנו מתחילים עכשיו להקים צוות. צוות שיתבסס על מקצועיות, על מחקרים, על קטלוגים, לחקור את התרבות שלנו. וכשהקמנו את הגלריה, אמרנו, החשיבות של הגלריה היא למעשה לתת להיות במה בבית לכל האמנים הערבים בישראל, אבל בית לכל מה שנקרא רב שיח תרבותי בתוך המדינה ומחוץ למדינה. אבל כשמדבר על רב שיח, צריך להיות רב שיח בגובה עיניים. רב שיח בגובה עיניים, ולכן אמרנו, כדי שאנחנו נוכל להיות גובה עיניים עם שאר התרבויות בתוך המדינה מחוץ לה, אנחנו צריכים להיות מקצוענים. אנחנו לא צריכים להיות אנשים שמשדרים חולשה וחוסר, מחוסר אמצעים או חוסר יכולת. ולכן, כשאתם תסתכלו בגלריה פה, אתם יכולים להצביע על תקלות, על תקלות קטנות. אנחנו היום יוצרים תחרות עם המקומות הכי חשובים בישראל. אנחנו נחשבים כגלריה רצינית, אחת הרצינות ואחת הטובות בישראל. אפילו ה-CNN למשל, שבא למקם את 10 המקומות החשובים בישראל, אנחנו מקום 6 בארץ. תסתכל, CNN, גלרי אום אל-פחם, ארט גלרי. אנחנו מקום 6, לפני הרבה מקומות אחרים. לא בגלל הבניין הגדול שאין לנו אותו, אלא בגלל העובדה שאנחנו צמחנו מאיים, כמעט מכלום, לקחנו אחריות לחקור את התרבות שלנו, לקחנו אחריות להציג את התרבות שלנו, לקחנו אחריות לשמר אותה, ואמרנו נהיה הטובים. לכן התרומה שלנו לחברה הערבית בישראל היא תרומה אדירה, והתרומה שלנו לסצנת האומנות בישראל היא תרומה חסרת תקדים אפילו. תחשוב על התערוכה הזו, יש לנו 80 אמנים יהודים וערבים, הטובים ביניהם נמצאים כאן, עבד עבדי, דני קרוון, מיכה אולמן, אסד איזי, ראיתם את העבודה של מיכה אולמן למטה? לא, מיכה אולמן לא. לא, אחרי זה היה סגור, חבל הזמן. אני אקח אתכם בשביל... ולמוצר בתל אביב שיבוא אליי ויקח אותי לתל אביב כדי להציג אותי. אני מעצים את האמן הערבי בזכות התחובה שלי לאמן הערבי, אבל אני הולך לתל אביב כמו טווס. אני עושה את זה לעצמי, אני לא מחכה שיקחו אותי, אני לא מתחסד, אני לא מרים ידיים חופש. יש לנו גלריה מצוינת, ולכן אמרתי ביום שאני אמן מציג באום אל-פחם, הוא לא בא להציג כאן כשמאלן,
שבא להיטיב אומן מלפחם. הוא בא להציג פה כי הוא מרגיש זכות גדולה להיות כאן. לכן תסתכל בתערוכה הזו, טובי האמנים מציגים כאן, ואם היית מגיע בפתיחת התערוכה, היית מוצא 10 אנשים, חתני פרס ישראל, מסובבים כאן עם גאווה גדולה להיות פה. המשפחה שלכם הרבה צעירים, כולם. איך שהתחיל? זה בגנים. כולם חטאנו בעשיית אומנות, מה שנקרא כבר חטאנו במגרשיים. וזה בגלל, קודם כל, אח שלי, ווליד, שהקטלוג שלו נמצא כאן מציג מוזיאון ישראל, מוזיאון תל אביב, שהוא בן גילו של עבד, ושניהם, מבלי שאחד מכיר את השני, עבד נסע לגרמניה ללמוד, מזרח גרמניה, כי הוא היה קומוניסט. בעוונותיו היה קומוניסט, ועד היום הוא קומוניסט. אבל קומוניסט פעם אחת היה נחשב כעוכר ישראל. היום הקומוניסטים נחשבים למפלגה מאוד ליברלית ומאוד חשובה. ונאורה. ונאורה, כן. עכשיו, ומאז רדפו אותם, כי לא היו עוד מפלגות ערביות אחרות. או שהם או היו מפלגות של... המערך בזה, אז היום יש את בלד. היו בשותפות עם יהודים. יש את בלד, כן. אבל הייתה שותפות יהודית הרבה. כל הזמן, אבל אז לא רצו אותם, רדפו אותם. איך למדת במזרח גרמניה? דרזדן. דרזדן? זה העיר של אומנות. כן. ואז אח שלי, במקביל אליו, הלך לתל אביב כדי לעבוד לפרנס את המשפחה שלו. הוא עבד באבני, נכון. באבני, אבל הוא הלך לעבוד בתל אביב כדי לפרנס את המשפחה. ולמה? כי המצב הכלכלי לא היה טוב בבית, והוא ידע כאילו שכולם מצפים ממנו. המצב לא טוב, אתה עכשיו, תעזוב את התיכון באפולה, איפה שלמד בכיתה י', לך תביא כסף. כמו שכל הילדים האחרים הולכים אחריות, ואתה, זה המקום שלך, וזה ה, גם מבחינת הכבוד ומבחינת הערך. אתה הבכור, לך תביא כסף. אז הוא, אני קמתי בבוקר, אחרי שמעת את השיחה בינו לבין אמא שלי בלילה, ואני רואה את החולצה התחולה שלו, של בית ספר תיכון אפולה מולכת על הדלת, ווליד איננו. איפה הוא הולך? לעבוד בתל אביב. מה זה היה? ממשל צבאי. והוא מתגנב, יישן בחדרי מדרגות, ועובד בקונדיטוריה, ואחר כך עבר לחדרה, ולמה התחיל ללמוד, עבד במס רכוש, ואחר כך הוא התחיל ללמוד באבני, וכשהיה חוזר הביתה... הוא בין הראשונים. אמרתי, הוא ועבד, בין הראשונים. ואז כשהוא היה חוזר הביתה ביום שבת, היה יושב בסמטאות של אום אל-פחם, מצייר את הסמטאות, מצייר את הדיוקנאות של הילדים ושל המבוגרים שעוברים במקום. וכולם מתאספים מסביב. אז ווליד הפך להיות דמות חיקוי, דמות התייחסות. כולנו רצינו להיות ווליד. אז תשאלי אותי, מה רצית להיות? אמרתי, אני רוצה להיות ווליד. כי הוא לקח אותי לאבני, ואני זוכר את שטרייכמן כשהיה חי, את הצבע, את הניחוכי הצבע של הצבעי שמן ואת הפלטות ואת הבדים הגדולים ואום קולטום ברחוב הירקון שרה למטה בכל המסעדות של העיראקים שישבו שם זה משהו פסטורלי אמיתית שאני לא, אני לא אשכח אותה וכשגדלתי אמרתי אני רוצה להיות אמן אבל מה אמן? ואתה לא תעבוד? אתה קודם כל תהיה אמן אבל אתה צריך להבטיח שהכסף שלך משולם למשפחה, יש לך חלק. ווליד לקח חלק, אבל עכשיו כשאתה גודל, אתה מתחלק עם ווליד בנטל של המשפחה. אז הלכתי, עבדתי, ואחר כך למדתי מדריך נוער שוליים, בבית בר, שנה שלמה הייתי שם בתנאי פנימייה. אחר כך נתתי את כל הכסף שהיה לי למשפחה שנתיים מראש, ואחר כך התחלתי ללמוד אומנות, במקביל הלכתי לעבוד במשטרה. איפה למדת? אני למדתי במדרשה. באבני קצת למדתי אחר כך במדרשה כדי להוציא תעודת הוראה שם ואז התחלתי לעבוד עם נוער שוליים במשטרת ישראל. אני הפכתי להיות המטפל בכל הקבוצות הנוער של יפו שבהם טיפלתי לפני זה כמדריך נוער שוליים. זה היה משהו אבסורדי. הייתי מדריך שלהם ואחר כך אני חוזר עם האכיפה. גילוי ואכיפה. והשילוב הזה היה מעניין מאוד. ואז למדתי אומנות תוך כדי. מיד הלכתי ללמוד באבני. אחר כך במדרשה. תראו, כאן למעשה חוד החנית שלנו. אני הקמתי את הגלריה, התחלתי להציג אומנות באום אל-פחם. אחר כך הבנתי
אם אני לא לוקח את האנשים לעבר שלהם, אין ערך לאמנות המודרנית. ולמה? כי אנשים מבוגרים הולכים לעולמם כל יום, והכי מצער שהם לוקחים את הסיפור איתם כל יום. הם לוקחים את הסיפור שלא יסופר עוד. עכשיו, לפני בערך 12 שנים, האמא שלי, אני יושב איתה על ארוחת בוקר, היא מתחילה לטפטף לי מסיפורי העבר ומהדברים שקרו איתה, זיכרון, תרבות, מורשת, כאב, סיפורי ילדות, דברים כאלה. אני הבנתי שהאימא שלי אולי לא תחיה הרבה זמן. מה יקרה עם הסיפורים האלה? מה אני לוקח מהם לילדים שלי? חשבתי הכי טוב, הכי אותנטי, לקחת להם סיפורי של אימא, של סבתא. התחלתי לראיין את אימא שלי. אחר כך הבנתי, כמו אימא שלי, יש מאות אימהות, מאות אבות, כל אחד בסיפור האישי שלו. אנחנו לא נותנים חשיבות לאנשים האלה. הם חיים בתוכנו, וכשהם הולכים, אנחנו אומרים, מה, האיש הזה אין לו סיפור מעניין. חבל שאנחנו לא ראיינו, חבל שלא דיברנו איתם, חשב שלא תיעדו את הסיפורים האלה. ואני הקמתי, אז הקמתי את הארכיון הצילומי הראשון של אום אל-פחם ואדי ערה. אני הבנתי שאולי יהיה קשה מאוד לחברים היהודים שאני מקים ארכיון ונרטיב. אבל הבנתי פה שפחד מנרטיב הוא פחד למעשה ממשהו ארטילאי שהם לא רואים אותו. ואני מאמין שגדול בלעבוד כדי לתרגם את הפחד למציאות, ואז הפחד הוא לא קיים למעשה. אז הלכתי והתחלתי לעבוד על הארכיון, שאני משתף אולה עם עוצר יהודי, גיא רז, שהוא היסטוריון צילום, והיסטוריון פלסטיני ששמו דוקטור מוסטפה קבהה, הוא כותב את ההיסטוריה, הוא אוסף את האינפורמציה, ויש לי צלם יהודי, שי אלוני, שני צלמים פלסטינאים, שאמר יונס ועוד זוג של צלמי חתונות מאום אל-פחם, ואמרתי להם, חבר'ה, תתחילו לעבוד. אבל לפני זה אנחנו לימדנו אותם איך לעבוד, ואחר כך הבאנו, הקמנו פה צוות שלמד איך לראיין ואיך לתחקר את הזקנים ואיך לעשות את זה נכון. הקמנו את הדבר הזה. מכיל 300 רעיונות, 500 צילומים של זקנים, וקרוב לאלפי צילומים שאנחנו הוספנו אותם מכל הארץ. כל אחד מספר את הסיפור. בהתחלה, כן, יהודים פחדו מהנרטיב שלי. כשהייתה תערוכה, אלפים באו כדי לראות את הארכיון. למה? כי הבינו שהשד לא כל כך נורא. למעשה, מה הבעיה? שאני מביא את הנרטיב הפלסטיני והנרטיב היהודי לנקודת מפגש. נקודה שבה אנחנו נסתכל אחד למורשתו ולנרטיב של האחר, נשאיר מבט שם ונתקדם הלאה. אין בעיה עם זה, אבל כל עוד שהפחד קיים, אנחנו תמיד נשמור את הריחוק, חס וחלילה לא לגעת. וכשאתה נוגע, אתה יודע שזה לא כל כך נורא. לכן הקמנו את זה, וכך התחלנו לצלם את הזקנים. תסתכל. ככה אנחנו מצלמים את הזקנים בתוך הבתים שלהם. צילם שי אלוני. שי אלוני צילם גם את הזקנים ככה, ולמה צילם אותם ככה? כי הוא אומר, הלכתי לזקן הערבי, והלוואי ועליי להזדקן ככה. אני כיהודי רוצה להזדקן שמוקף ילדים ונכדים ואחרים, והוא ככה צילם אותם בתוך הממלכה שלהם. אחר כך בא, את לא מנה, יש פה מלא צילומים של שי אלוני, אחר כך בא אמר יוניס, אומר, תראו אמר יוניס איך צילם את הזקנים, הוא אומר, הזקן הערבי שחי בממלכה, זה על הכיפה, כבר לא עושים משום טובה. אבל הוא אמר לו להתלבש ככה? לא, לא, ככה הוא לבוש האיש הזה. ככה הוא בא. הוא לבוש מהבוקר, ככה מתלבש, ומחכה לאורחים שיכנסו לכוס קפה. כולם באים להעביר את הזמן. את הסביבה שלו, הוא שם אותה מטושטשת, כי הוא אומר, הסביבה, שהיא ממלכה, זה לא חשוב. ואחר כך הוא צילם זקנות. קרא להם הקלות בלבן. ולמה הקלות בלבן? כי הוא אומר, האנשים האלה, כשהיו בנות 18, הם תפרו את בגד הכלולות שלהם. וואו, איזה יופי. עכשיו בגיל 90, תופרות את התכרכים למוות. איך היא יושבת ככה בגיל 90? ככה יושבת, ההשתקפות שלה פה, וככה היא אומרת, אני תופרת תכרכים למוות כי אני בזה, היא אומרת לילדים שלה, התכרכים שלי נמצאים בארון,
ביום שאני לא, תמציאו אותי לא בחיים, בזה תעטיפו אותי, עם הבוסם הזה תבשמו אותי, עם הסבון הזה תשטפו אותי, תשלחו אותי למקום האחר, שם אני אפגוש את אלוהים. במסע, הם לא מדברות על מוות, מדברות על המסע הנוסף בחיים שלהם. ולכן תסתכלו, איזה גאווה. היא יושבת בגאווה גדולה, והתחרחים בתוך הארון. שמורות יפה הרבה שנים, כאילו זה המצווה. היא לא פוחדת מהמוות. היא מסתכלת עליו כאילו עוד שלב בחיים שלה. את למה? ואחר כך עוד, ככה צילם עוד את הנשים. תסתכלו פה. וואו. מדהים. וואו. כל אחד צילם. יש לנו 500 מצולמים בתוך מתים שלהם. כאילו שציירו לה את הפנים. כן. היא היום בת 106. אני אראה לכם אותה בת 107. אחר כך אנחנו נראיין אותה, אתם תראו. שייח תופיק אסריי, היום הוא אבוד זיכרון וגוף, והוא צנום, והוא לא מתפקד. אבל ראיין אותו 10 שעות. על כל ההיסטוריה, הוא האיש הוותיק שהוא לקח איתו כציפור שהוא מלפח מתוך כל הרבה שנים. את למנה. אחר כך ראיין את האישה הזו שאתם ראיתם אותה. תסתכלו. אמרנו, בת 103 הייתה, נרוץ לראיין אותה לפני שהיא תמות. בינתיים קברה אולי 100 איש. והראש עובד. הזיכרון שלה מדהים, היא זכרה קרבות עם הפלסטינים. היא אומרת, אין אלוהים בלעדי אללה, ועם האמירה הזו אני אלך לפגוש את אלוהים. עכשיו, האיש הזה הוא מהראשונים שהקימו את רק"ח, את המפלגה הקומוניסטית. הוא נזכר במקרה שהצבא רדף אחריו, כי היה עוכר ישראל, הקים את רק"ח, כדי להרוג אותו. את במי ירו? באחים, יהוד אומרו. כשהוא נזכר בסיפור של אח שלו, שהוא נורא, הוא מתחיל לבכות. צריך לי. פתח אל-עוור. האיש הזה הלך לעולמו לפני, חניה שוויה, הלך לעולמו לפני 3 שנים, כל הסיפור נמצא פה, כדי לראיין אותו, לקח לנו קושי גדול לראיין אותו, הילדים שלו לא הסכימו. הוא אומר, מה הוא יספר לך? הסיפורים סתם. עכשיו מתחננים לפיסת מידע מהרעיון הזה. כדי לראות אותו. תגידי, ומתי היה הסיפור עם אח שלו שנורא? בשנת 49-50 בערך. אז זהו. זה לפני 50 שנה ועדיין הוא מוכר. הוא מוכר, הוא חוזר לילדות שלו, והוא משתגע מהילדות, הוא זוכר אותה כאילו הייתה היום. הקמתה של מדינת ישראל, הוא אין מהווה? אין זה, את לאפוק שוי, את לאפוק שוי. הנה. ואז פה כל האנשים שלחמו באנגלים כדי לקבל מדינה מוצאים את עצמם ב-49 בלי צבאות ערב, בלי כלום, מדינת ישראל קמה ומלך עבדאללה מוותר עליהם. עכשיו, אום אל-פחם לא נכבשה, לא נכבשה, אני נמסרה אחרי זה ב-49. נמסרה ואנשים כאילו לקחו את זה כמין כניעה. יום לפני זה אום אל-פחם הייתה מעוז המורדים הפלסטינאים, וב-49 מצאו את עצמם שחייבים לקבל את מורתו של ישראל, ופה חותמים על הסכם שאנחנו נהיה בתוך מדינת ישראל. מי המוכתרים פה? יום לפני זה לחמו באנגלים בחירוף נפש מאום אל-פחם. אחר כך מגיע, אחרי החתימה מגיע הקטע של החגיגה, כאילו לברך על המוגמר. מגיע החייל הראשון של ישראל והמוכתר. זה המנצח, עם הפוזה של מנצח, וזה המנוצח. נראה לי שלא צריך מבסוט המוכתר. הוא לא מבסוט, הרי הפנים שלו באדמה, הוא אומר, הביאו אותי למצב הזה, אין לי ברירה אלא לחתום, וככה הוא חתם, לא מסכנים עליו. מתעלמים ממנו, אחר כך מגיע הקטע, אקלה מנה, אחר כך מגיע... אז מה שאחו לאחמד מראד, אבו בראים? בג'וזה, אקלה מנה, חותמים, אחר כך... מגיע, הצבא רוצה להיות אורג'יני להמנה. אחר כך, אחרי החתימה, אומרים לכל האנשים של אום אל-פחם, קבלי השוואי, כולכם תצאו למרפסות ותשלבו ידיים כדי להוכיח אין עליכם נשק. ותניפו דגל ישראל. לא, אחר כך. אז אנשים עומדים ככה. אז אומרים, לא מספיק, תניפו דגל לבן. אנשים הניפו דגל לבן, אחר כך אמרו להם, לא מספיק, אתם גם תניפו דגל ישראל. אמרו אנשים, אנחנו... לא יודעים איך דגל ישראל נראה, או אם זה לא תפקיד שלכם. אנחנו נלמד אתכם איך לצייר אותו על הדגל הלבן. אנשים למדו לצייר את הדגל, ולכן הוא גם נראה פה עקום. כן. אז אני אומר, אומנות עכשווית, מיום שהם ציירו את דגל ישראל. את לא נראה. ואחר כך מגיע הקטע של, הנה,
ואחר כך הצבא רוצה להיכנס לאום אל-פחם, אז כולם יוצאים החוצה, לא יודעים מה קורה, איזה צבא נכנס לפה. תראו את האנשים שלחמו באנגלים בחירוף נפש, יחיפים מחכים לצבא שייכנס, לא יודעים מה ילד יום. היום? אחר כך הנה הצבא מגיע. הגלל נמצאת פה. כן, למעלה. זה הר אחר. נכון. וכאן מרכז אום אל-פחם, כל האנשים באים לצפות בטס תסך של, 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 של צבא ישראל. תסכנו פה ובאים גם למסור את הנשקים שלהם. אחר כך מגיע עידן של מדינת ישראל ויום העצמאות. איך אנשים חגגו את יום העצמאות פה, את לאמן, אה? בתי ספר, מנהלי בתי ספר, הוא אומר לו. בתי ספר היו חייבים, מנהל היה חייב לחגוג את יום העצמאות בבית ספר שלו, וכי אחרת הוא יפוטר. אז קודם כל מזמינים את כל תושבי אום אל-פחם לגבעה פה, מורה עיראקי מנגן באקורדיון, שר שיר מולדת, והבנות שרות עם ישראל חי. מה זה עיראקי? יהודי עיראקי? יהודי עיראקי, כן. וכאן שרים עם ישראל חי. בסוף היום אנשים מחלקים להם את המתוקים כי הם הקשיבו והזינו למופת. התנהגו יפה. וככה, והתנהגו יפה. ואחר כך אנשים מתפזרים. אבל לעומת זה, הייתה רק כך שהיא נלחמה, שאין שלטון צבאי, ואין זה ואין זה. רק כך זה מאוחר יותר. המפלגה הקומית, מקי. מקי, כן. אז בקיצור, עכשיו, דוד שלי, לפני שהתפלגו. דוד שלי, אח של אמא שלי, הוא למעשה היה בין השניים, הוא היה הראשון והשני, שהקימו את רקח באום אל-פחם. מקי. הוא הקים את מקי, ושנאו אותו. רדפו אותו בכל הממשל הצבאי, הוא נכלא בכלי 10 שנים. וואו. 10 שנים בכלי, ואחר כך הוא המשיך, אבל המקור שלו, של הדוד, הוא כשהוא היה בן 16, והצטרף לשורות הלוחמים של הפלסטינאים, שלחמו באנגלים בשנת 37. הוא היה בן יחיד, כי כל האחים והאחיות מתו בגיל 3-4, והוא היחידי ששרד את המשפחה יחד עם אמא שלי, אחותו. כשהוא היה בן 16, אחותי, אמא שלי הייתה בת 5. אז האמא שלי מספרת על אחיה שיום אחד היא ישבו בבית יחד עם אבא שלה ואמא שלה כדי לאכול את הארוחה המפסקת של רמדאן. והיא אומרת, ישבנו לאכול, ואז בא מישהו דופק בדלת, אז אבא שלה קם לשאול מה אתה רוצה. אז האיש הזה אומר לו, רציתי רק לבשר לך שהבן שלך מוחמד נהרג בקרב מול האנגלים. שואל אותו איפה? אומר לו בזומרים. זומרים זה זיכרון יעקב של היום. ולמה לבשר לך? כי מי שנהרג בקרב, כאילו מת שהיד בימים אלה, וכולם שמחים בחלקו של האבא. האבא שתק, חזר לאכול עם המשפחה את הארוחה המפסקת של רמדאן, ולמחרת רכב על החמור שלו, הלך לזיכרון יעקב, לזומרים, שאל מה קרה, אמרו לו, אתמול היה קרב קשה עם האנגלים ונהרגו 4 פלסטינאים. אומר, איפה הם? לקחו אותו לקברים. וסיפרו לו שפה קבור גם בחור באום אל-פחם, קראו לו מוחמד אל-פחמאווי. הבן שלו קראו לו מוחמד אל-פחמאווי שהוא אום אל-פחם. שאל להם, תארו לי אותו. תיארו אותו ונתנו את התיאור של הבן שלו. אז הוא עמד, קרא קוראן, התפלל על הקבר, הטרי, חזר הביתה, הקים סוכת אבלים, וכל הפלסטינאים בסביבה באו לנחם ולברך. אמא שלי אומרת שבדיוק אחרי השבעה אנחנו יושבים כדי לאכול את הארוחה לפני הצום, והיה גשם שוטף בחוץ. היו סופת רעמים וגשמים וברד. פתאום בשעה לפני האוכל הדפיקה בדלת. אז האמא שלי זוכרת מה היה, אומרת, האמא שלה עמדה בדלת לשאול מי אתה? אומר לה, אמא, אני מוחמד, תפתחי את הדלת. אז האמא שלו אומרת לו, אתה לא מוחמד, מוחמד מת. אתמול גמרנו את השבעה, תלך מפה. אם לא תלך, נביא את השכונה כולה עליך שיתפסו אותך. אומר לה, אמא, אם לא תפתחי, האנגלים יתפסו אותי ויתלו אותי. אני מבוקש שלהם, תפתחי. מתחיל להיות דין ודברים, דו שיח בינו לבינה. האמא לא רוצה לפתוח, אבל בלבה אומרת, הלוואי והוא מוחמד, אבל אנחנו התאבלנו עליו. היא מחליטה לפתוח את הדלת. אז האמא שלי היום, אז, זכרה איך האמא שלה, כשהיא הייתה רק בת 4, איך פתחה את הדלת. אומרת, האמא שלה לקחה גרזן ביד ימין,
ועמדה ככה ליד הדלת. יד נותן סיכוי למוחמד שייכנס, אבל יד לא מרתה. שאם הוא האויב, להרוג אותו לפני שייכנס הביתה. פתאום נכנס מוחמד. אומר להם, מי שנהרג זה החבר שלי, קראו לו מוחמד אל-קרם, מן עין ג'רר. והוא היה חבר טוב שלי. הוא קוראים לו מוחמד אל-פחמאו בגלל שהוא מולפחם. הלך, לחץ ידיים של קרובי משפחה, כל מי שמסביב חזר הביתה, אכל, הארוחה לפני הצום, והכל, והאבא שלו אומר לו, מוחמד, עוד מעט אור יום, לך לחברים שלך. לא אמר לו, עד שאתה חי, תישאר, תקים משפחה. לך לחברים שלך. ולכן אני, הסיבה של הארכיון, למעשה אני אומר, כל חברה שמחבט עצמה, היא מחפשת את הגיבורים שלה. בהחלט. אם הם לא קיימים, אז ממציאים אותם כדי לבנות ערך מסביב. אני אומר, אנחנו לא צריכים למציא אותם, הם קיימים, צריך רק לחסום אותם. מדבר על מכתש ובור, ואומר, בתוך המכתש יש כוס קפה. אם אנחנו נגיע לכוס קפה, אנחנו נעבור את כל המכשולים בינינו. צריך להגיע לשם. אמן. למרות המכתש, תמיד יש סיכוי. והסיכוי בכוס קפה שיוצא את המגע. עכשיו, הכי יפה פה, זה מאוד חשוב, איתן, תשמע. הכי חשוב פה, שמיך אול מלבני כאן, הוא רצה אדמה בצבע, שצבעה מתקרב לצבע הקפה. אז אמרנו, איפה נמצא את האדמה הזו? התחלנו לחפש. יום אחד אני עושה הליכת רגל במגידו, על לג'ון, איפה שגר, המשפחה שלי גרה קודם. ואני רואה אדמה חרושה. לג'ון? לג'ון. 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 ואני מסתובב שם, בהליכת רגל, ורואה חתיכת אפר ככה, גוש של חתיכת אפר שהצבע מתקרב לקפה. אמרתי לו, מה אתה אומר לצבע? אומר לי, זה מדהים. מאיפה הוא את זה? אמרתי, סיפרתם את הסיפור של אום אל-פחם על הג'ון לפני 48. אמרת למיכה אולמן. כן. אומר לי, אני רוצה ללכת לשם. הלכנו לשם, ואני סיפר את הסיפור שלי עם האדמה הזו שהיא מרסה, היא לוקחת איתה גם את המטען, ואת הקשר בין העבר להווה, ואת המטען הפוליטי המאוד בעייתי, שאנחנו אומרים, למרות הפער, ולמרות הכיתוב, ולמרות הקושי הפוליטי המאוד קשה, תמיד הכוס קפה נמצא שם. אם נגיע אליו, אנחנו עברנו את המכתש בינינו.